ערב טוב לכולם. אה, ככה בצל הבשורות הקשות על החללים החטופים, אז נקדיש את הלימוד גם לזכרם. אה, זהו, אז אני מזכירה שהלימוד לעילוי נשמת אסתי היקרה, אסתר פריידה בת שולמית, ומכאן נשלח תפילות לשלום החטופים, וחזרתם הביתה במהרה בשלום, להצלחת החיילים ורפואה שלמה לכל הפצועים. זהו, דינה, רשות הדיבור אלייך. כן, שלום. בשיעור שעבר דיברנו על המלכות הקריקטורה של אחשוורוש. הפרק עסק בו. בפרק בפשט עם ישראל לא נמצא בכלל, ולא לא התייחסנו לזה, אבל כן אנחנו יודעים בסוף שוושתי לא ברור אם נהרגה או שולחה לאיזה מקום, או נאסרה או משהו כזה, אבל בתחילת הפרק הבא אחשוורוש צריך אישה חדשה. גם עסקנו בשאלה למה יהודים הלכו למשתה, מה הם עושים בגלות וכולי, ואני רוצה לפתוח את השיעור שלנו במדרש מעניין מאוד. שנייה נעשה שיתוף משיר השירים רבה. בשיר השירים מתואר שהדוד, כן, נשאל הקדוש ברוך הוא פונה לראיה, דופק לה על הדלת, רוצה לפגוש אותה, והיא אומרת, פשטתי את כותנתי, אככה אלבשנה, רחצתי את רגליי וכולי. והמדרש, שיר השירים רבה, מדבר לענייננו, אני לקחתי רק את הפסוק הזה, רחצתי את רגליי. למה היא לא רוצה להיענות לקריאה? בהקשר של קריאה להיגאל. היא עכשיו בגלות, והיא פשטה את כותנתה, נבוכדנצר לקח ממנה את בגדי הכהונה ואת בגדי המלכות, שזה קצת מחזיר אותנו גם ללבושים, לבוש התחפושת של אחשוורוש במשתה. ומה זה רחצתי את רגליי? ממה רחצתי את רגליי ולמה זה מפריע לי לקום עכשיו? אז המדרש אומר, רחצתי את רגליי מתינוף עבודת כוכבים, יודעת הייתי שאבק של אותו מקום משיעני, זה כמו שהאישה אמרה, הנחש השיעני ואוכל, כן, מסית אותי, גורם לי לעבודת כוכבים. אותו מקום, לפי ההקשר פה, מדובר על ארץ ישראל. בארץ ישראל עבדנו עבודה זרה, בגלל זה גלינו לבבל. עד שהתרחקתי מזה, עד שרחצתי רגליים, עד שאני כבר נקייה ויפה, מה עכשיו אני אחזור? אני אחזור לאבק הזה? אולי הארץ הזאת יש בה משהו שקצת מפתה לעבודת כוכבים. זה לא הנושא שלנו עכשיו ארץ ישראל וכולי, ויש הרבה דיבור על זה, אבל לפעמים שמשהו מאוד עוצמתי וגדול מאוד ואתה לא פונה אליו בצורה הנכונה, אתה מתגלץ למקומות יותר חמורים מאשר במקום פחות עוצמתי. והיא בעצם חוששת, אבל יש פה איזה קונפליקט. אני לא רוצה עבודה זרה, אז אני נשארת בגלות, אבל בינתיים דודי שלח ידו מן החור, זאת אומרת דופק בדלת, ועכשיו היא לא פותחת, יש שם איזה חור. אמר רבי אבא בר כהנא, וכי מה טיבו של חור זה? להיות מגדל שרצים. חור בתוך קיר, מי דוחף ידיים לשם? זה מקום עם שרצים. ומה הכוונה? אלא כך אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. כל הניסים שעשית על ילדי כורש, לא היה מוטב לעשותן על ידי דניאל ועל ידי אדם צדיק? זאת אומרת, אתה כאילו נכנס דרך החור, דרך שרצים. אתה רוצה לגאול אותי? לא יודעת, זה משהו שם לא כל כך נשמע טוב. יש לך את דניאל, אולי אחר כך יש גם את עזרא, מה קורה? לא,
לא נחמד, אני לא יודעת, לי יש לפעמים הרגשות כאלה על מנהיג אחר שיש בדורנו, באומות העולם, שדווקא דרכו אתה רוצה להביא את זה, והעם לא, לא משוכנע, ופה לכאורה מסיבות רוחניות גבוהות מאוד, ש, שנכון לה לעזוב את הגלות. זאת אומרת, הדפיקה בדלת לא מספיק משכנעת. הדוד שולח את ידו מן החור, יש תשובה גם לזה. אף על פי כן, כתוב בסוף, מאין המו עליו. זאת אומרת, יש איזה געגוע. יש איזה כאב בטן של געגוע, וכמובן בשיר השירים, רק יוצאת ומחפשת אותו וכולי. צריך להבין את הסיטואציה. אני רוצה שנזכור שיש פה סיטואציה של הרעיה, שהיא בעצם הלכה לישון. היא הלכה לישון ונראה לה שמזיק לה לקום. וכשמנסים להגיע אליה, אז היא אומרת, זה לא הדרך הנכונה, זה נראה לי קצת לא כל כך מתאים. ואנחנו נעזוב רגע את הרעיה ואת הדוד, ונעבור לפרק ב', שבעצם אמור להמשיך את הסיפור של ושתי שנעלמה לנו, כן? סליחה, טעות. פרק ב', וסופר ושתי ושתי ושתי, נכון? עד פסוק ד', ההצעה שנמצא נערה בדרך הנפלאה הזאת של לנסות את כל הנערות האחרות שיש בממלכה. ואם אנחנו מסתכלים על הפרק, ואנחנו, בואו שנייה נשכח שאנחנו מכירות את המגילה ואת כל הגיבורים והכל, ההמשך צריך להיות חיפוש האישה, נכון? וכן מחפשים את האישה. האישה, בואו נראה, יש לנו אישה שצריכה להגיע, נכון? אבל פתאום עוזבים את הסיפור, ופסוק היה עוסק באיש. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני. מה העניין של האיש פה? ואם אנחנו מסתכלים עד סוף הפרק, ומנסים לראות מה הקשר שלו, הנה, בפסוק ז' יש לו איזו אחיינית שהוא אומן אותה, ובהישמע דבר המלך ודתו, ותילקח אסתר אל בית המלך. זאת אומרת, כביכול הנושא של הסיפור זה למצוא את האישה, והנה מספרים עליה, אבל דווקא לפני כן מתחילים לספר על הדוד שלה, זה נשמע כמו באמת סיפורי סבתא, סיפורי דוד. ואם אנחנו רואים את הפרק, ושמים לב וכמה מרדכי נזכר וכמה אסתר נזכרת, יש כמעט מספר שווה של אזכורים של שניהם. זאת אומרת כאן בצורה, בוא נאמר ספרותית, מנכיחים לנו כמו שאמרנו בפרק הקודם, יש איזו קריצה כזאת, אתם חושבים שאנחנו הולכים לדבר פה על מציאת אישה, ואז צריך לדבר רק על האישה הזאת, על אסתר הזאת? לא, יש פה איזו דמות שאנחנו עכשיו מנכיחים אותה בצורה מאוד מאוד חזקה, תכף נראה מה אומרים לנו עליה, אבל כמעט שמו של מרדכי מופיע כמעט אותו מספר פעמים של אסתר. וכבר זה רומז לנו, אולי כמו הביטוי הידוע מעולם הדרמה, שאקדח במערכה הראשונה אומר שרצח במערכה השלישית. זאת אומרת, יש פה איזה איש שכל כך מנכיחים אותו, שהוא כנראה הולך להיות באיזושהי דרך גיבור הסיפור, ויותר מזה, אנחנו כבר מבינים שגם האישה שנזכרת פה, גם האסתר שנזכרת פה, היא כנראה תופסת איזה מקום מאוד מעניין, ולא רק בתור אחת שלקחו אותה אל בית הנשים. אז מה בעצם קורה פה? מה בעצם מספרים לנו על אותו דוד נחמד, מרדכי? דברים מאוד, דברים שזוכים משום מה ליותר ידע מדברים אחרים. בואו נראה את התיאור שלו בפסוק. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. קודם כל בואו נראה את המילים שמסומנות פה. פעמיים מופיעה המילה איש, איש בתנ"ך תמיד זה אישיות, זה לא מישהו, זה אישיות. ואז יש לנו פה שני תיאורים, יהודי, ימיני, שצריך להבין אותם, שוב דברים די ידועים, ימיני משבט בנימין, יהודי מממלכת יהודה, לכאורה נורא פשוט.
וצריך להבין מה רוצים להגיד לנו כאן. כמובן שהמילה המנחה בפסוקים האלה או בפסוק ו' זה הנושא של הגולה. בואו נעשה רגע חשבון. איפה אנחנו? גלות יהויכין הייתה 11 שנים לפני חורבן הבית. מחורבן הבית עברו, בוא נאמר, לא ברור 50 ומשהו שנים, כשהופסקה הבנייה זה היה 52 שנה אחרי החורבן, אז אולי בוא נגיד 60 שנה. זאת אומרת שאם מרדכי גולה כאדם מבוגר עם הגולה של רגלתיים יחוניה, זאת אומרת זה הוגלו המשפחות החשובות של העם, אז כרגע הוא אדם מאוד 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 מבוגר. יש כאלה שבגלל זה טוענים שאולי מי שהוגלה מירושלים זה אחד מהשושלת ולאו דווקא מרדכי, אבל יכול להיות שהוא גלה צעיר מאוד, עכשיו הוא אדם מבוגר מאוד. זה ודאי שאם הוא גלה, אז עכשיו ברשימה של העולים, ברשימה בפרק ב' בעזרה של העולים, מוזכר השם מרדכי. חז"ל אומרים שזה אותו אדם שעלה לארץ בעלייה וחזר, כנראה המדרש מקשר אותו לזה, להפסקת הבניין של בית המקדש על ידי אחשוורוש, שהוא בעצם רוצה לטפל בנושא הזה. אין לזה שום רמז בפשט של מגילת אסתר, אבל אנחנו יודעים שהפשט של מגילת אסתר הוא משהו שכל כך כל כך מכסה על הפנימיות שלו, שאנחנו לא כל כך יכולים להגיד אין לזה רמז, אז זה לא קיים, כי כל המגילה כולה היא רמז שהולך ומתגלה לאורך הסיפור. אבל כשמודגש לנו שהוא אדם הזה עוגלה וגולה וגלותה, זאת אומרת שמרדכי מאוד מודע למציאות של גלות. זאת אומרת, בניגוד למה שתיארנו, גם של הרעיה בשיר השירים שנורא נעים לה והרגליים רחוצות, בניגוד ליהודים שהולכים למשתה אחשוורוש שמוצאים הרבה מאוד נעימות, או אפשר לומר רוב העם שבכלל בעצם לא עולה, זה ודאי אחרי ימי כורש. אולי קצת מחלוקת אם כבר יש בית מקדש או לא, לדעת חז"ל זה בהפסקת בית המקדש, העם לא עולה. מגיעים כמה עשרות אלפים, לפי המניין בעזרא 42,000, ורוב הציבור שיושב שם מאוד מאוד נוח לו בגלות, גם נוח לו לכאורה רוחנית, אבל ראינו שהנוחיות הרוחנית הזאת טומנת בתוכה סכנה מאוד גדולה להתאהב בגלות ולתרץ תירוצים מאוד מאוד טובים למה אפשר ללכת למשתה ולמה אפשר להשתחוות לאנדרטה שבונה נבוכדנצר. אבל מרדכי הוא אדם עם מודעות של גלות, הוא אדם אחר, וזה דבר ראשון שאנחנו יודעים עליו. עכשיו, מה העניין של יהודי וימיני? הגמרא במגילה י"ב מביאה כמה דעות, אנחנו נחשוף את הדעות האלה לאורך השיעור כל פעם לעניין שנרצה. יש פה את הגמרא עם ביאור שטיינזלץ, אני אקרא קודם את הגמרא, קרי ליהודי אילמה מיהודה קהתי, וקרא לימיני אילמה מבנימין קהתי. אמר רב נחמן, מרדכי מוכתר בנימוסו היה. אז בואו נראה את הפרשנות כאן. הכתוב קורא לו יהודי, מכאן שהוא בא משבט יהודה. לעומת זאת בהמשך הפסוק קורא לו ימיני, מכאן שמשבט בנימין, עם לכאורה סתירה. אמר רב נחמן, מרדכי מוכתר בנימוסו. זאת אומרת, לא הכוונה שהוא איש מנומס, אלא שהיו לו תארי כבוד שונים. התואר יהודי זה תואר של כבוד על שם שבט המלוכה יהודה. זאת אומרת שהוא אדם שמבחינת היוחסין שלו הוא שייך לשבט בנימין, אבל הוא טיפוס יהודי, הוא שייך לממלכת יהודה. מה החידוש? כולם שייכים לממלכת יהודה, רק ממלכת יהודה הגיעה לבבל ונכבשה אחר כך על ידי פרס. אין צריך לומר שהוא מממלכת יהודה. אז לקרוא לו יהודי זה אומר שיש בתוכו איזשהו אופי מלכותי, איזשהו אופי יהודאי. וכמו שאמרתי, נחשוף בהמשך מה עוד מתברר לנו בעצם על מרדכי. אז אנחנו יודעים שהוא דוד של אסתר, ואני חושבת שאחד הגמרות הכי מפורסמות ומדרשים זה
ותהי לא לבד, שהאומנה של אסתר או האימוץ של אסתר הפך בסופו של דבר לנישואים. ואני רוצה להתייחס לכל נושא הנישואים של מרדכי ואסתר לא כפשט, אלא כדרכם של חז"ל באגדתות שלהם. לא מעניין אותם עכשיו להגיד מה קשרי המשפחה שלו עם ההוא ושלו עם ההוא, אלא אם כן יש לזה משמעות מאוד עמוקה. החשוב פה שמרדכי ואסתר הם פועלים כזוג. ההתפתחות של הסיפור תראה לנו שהסוד של המגילה חושפת לנו, מה מגלה לנו המגילה לגבי יחס של עם ישראל לעצמו, לגבי יחסו לגלות, לגבי יחסו לשלטון בגלות, לכיף בגלות, לצרות בגלות. צריך פה שני מושיעים, צריך פה זוג שעובד ביחד וכל אחד יש לו נקודה משלו שאין לשני. אנחנו נשים לב למפגש, לרגע הזה שמרדכי דוחף את אסתר לזוז, אבל יש להם שתי פנים משלהם. אולי אפילו אפשר לשים לב שזה הדרך הגברית במובן המטאפורי של העניין והדרך הנשית. גם כל הגמרות שמדברות על זה שגם אחרי היותה בבית אחשוורוש היא בעצם הולכת למרדכי והולכת לאחשוורוש, הולכת למרדכי, הולכת לאחשוורוש וכולי, שבאמת אסתר הופכת להיות מישהי ששייכת לשתי פנים, לפנים של הבית, של המרדכי, של היהודאות, ולפנים של התקיעות בבית אחשוורוש. אבל פה כבר אנחנו קצת מקדימים את המאוחר. הדבר הראשון שמספרים על מרדכי, חוץ מהקשר שלו עם אסתר והציווי שלו עליה לא לספר מאיפה היא, מה שאנחנו שומעים עליו זה שהוא שומע שיש מזימה להרוג את אחשוורוש, ובא לאסתר כדי שהיא בעצם תגלה ותציל את אחשוורוש. השאלה היא למה? למה חשוב למרדכי להציל את אחשוורוש? הרי אחשוורוש לא מלך כזה שאנחנו נושאים אליו עיניים, או בכלל למה להתעסק? הוא ימות, מישהו אחר, מה העניין? וילקוט שמעוני מביא כביכול את הדיון של מרדכי בתוכו עם עצמו. רבי יהודה ורבי נחמיה. רבי יהודה אומר מזקנים את בונן, זאת אומרת מרדכי כביכול אומר אני עכשיו מביט בשושלתי, באבותיי, ורואה איך הם התייחסו למלכים הגויים. יעקב ברך את פרעה, יוסף לא גילה לו את חלומו, דניאל לא גילה לנבוכדנצר, אף אנא אגיד לאסתר המלכה. זאת אומרת, אומר, אני לומד מאבותיי שההתנהלות שלנו בגלות זה להסתדר יפה עם המלך. ראינו גם בשיעור שעבר מה שירמיהו אומר, לדרוש בשלום העיר וכולי וכולי, להסתדר. דבר אחר, למה אמר מרדכי לומר למלך אין כתיב התורה לא תכרות ברית? זאת אומרת, עם כל זה שהוא פתר לו את חלומו והוא ברך אותו, אבל זה סוג של ברית, לפחות לפי מי שאומר את זה. אלא אמר מרדכי, מוטב זה שיחיה, שנתן לי רשות לבנות בית המקדש. זה מתבסס על כל מה שאמרתי קודם, שמרדכי בעצם בא כדי להשיג את הרישיון לחדש את בניין הבית, והם באמצע הדיון כנראה. דבר אחר, מוטב זה שהוא מכירני, שאם בא דבר לישראל אומר לו והוא עושה. השורה האחרונה בעצם מראה לנו, זה בעצם מוביל אותנו להמשך המגילה. מרדכי בעצם אומר זה לא שמעניין אותי עכשיו אחשוורוש, כן, הדעה האחרונה שם, אלא אני מבין שכשיש לי קשר עם המלכות זה יכול לעזור לעם ישראל בסוף. הוא מכיר אותי, רואים אחר כך שהוא יושב בשער המלך, שכמובן במגילות המצוירות הוא מצויר כמו קבצן שיושב בשער, וכולנו יודעים שזה לא העניין, אלא הוא בעצם אחד ממערכת השלטון של אחשוורוש. ומרדכי אומר, אני בעצם חושב על עם ישראל עכשיו, לא על אחשוורוש, אני אצור איזשהו קשר. הוא לא יודע מה יהיה, כן, וכולי וכולי, אבל הוא מניח שזה יכול לעזור לעם ישראל.
אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן. יש כלל שרש"י אומר אותו, כשמופיע המילה אחר, הכוונה שזה סמוך לעניין הקודם. יש קשר ענייני בין הסיפור החדש לסיפור הקודם. מה הקשר הענייני? זאת אומרת, לא רוצים להגיד, זה פרק א' זה פרק ב' זה פרק ג', אלא יש קשר ענייני. חז"ל אומרים, מה הקשר הענייני? שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. זאת אומרת, מרדכי כבר נרשם בתור מציל למלך, אסתר היא כבר האישה של המלך, עכשיו אפשר להתחיל לעשות בלגנים. עכשיו אפשר להביא את המכה. זה מפחיד. אבל אם אתם זוכרות, גם משהו שראינו בשיעור שעבר, כשרשב"י שאל את התלמידים שלו, למה נגזרה הגזרה, שעוד תכף נדבר עליה, והם אמרו לו, נהנו במשתה, והוא סותר אותם ואומר שזה בגלל ההשתחוויה לפסל בימי נבוכדנצר, והם שואלים אותו, מה, יש משוא פנים בדין? זאת אומרת, אם הם חטאו ומגיע להם עונש, למה הם ניצלו בסוף? אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אמר, מה הם עשו אלה לפנים, גם אני עושה לפנים, זאת אומרת, הם עשו בכאילו, אני עושה גזירה בכאילו, עונש בכאילו, וזה, כשאני לומדת את הדברים האלה, זה מאוד מאוד מטלטל אותי, הבכאילו הזה הוא קשה מאוד, תחשבו גם אנשים חטפו התקף לב מהסיפור הזה, ומה העניין שהשם מקדים רפואה למכה, אל תביא מכה, מה התפעלות? זאת אומרת, אנחנו בעצם הולכים וחושפים את העניין שצריך מכה, וצריך להבין אותה. אז בואו נראה עכשיו את הפסוקים, כן, רואים גם פה, כל הירוקים זה אמן, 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 המון אמן, אבל גם המון מרדכי, כן, מה קורה פה? מה הסיפור הזה בכלל? אחר הדברים האלה גידל למלך אחשוורוש את המן, וינשאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. זה שמלכים בעת העתיקה עשו את עצמם אלוה, או לפחות דרשו כבוד כמו לאלוה, וזה בהרבה הרבה מלכים כאלה והרבה מקורות כאלה, ועד תקופה די מאוחרת זה היה יחסית. זה דבר שהיה ידוע, היה מקובל, אבל ששר נהיה שר ראשי ואומרים להשתחוות אליו, זה כבר אחרת קצת. זה כבר משהו שבאמת גורם להתנסות מאוד גדולה, ויכול לעורר קצת דאגה. כל עבדי, פסוק ב', כל עבדי המלך קוראים ומשתחווים להמן. כן, כל עבדי המלך, בשער המלך, איפה שמרדכי עובד, כן? כי כן ציווה לו המלך, מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ואמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי כאומרם אליו יום ויום, לא שמע להם, ויגידו להמן, לראות יעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי. אופס, פה אנחנו חוזרים. לאיש יהודי ויש ימיני, אז אם ההגדרה שלו, של השבט שלו ימיני, כאן אנחנו רואים שהמילה יהודי בעצם באה להגדיר משהו הרבה יותר רחב, איזושהי שייכות שאומרת משהו. ועכשיו בעצם זה מגלה לנו למה חשוב לנו כבר אז, כשאנחנו מתחילים לתאר אותו, דבר ראשון להגיד איש יהודי, כי יש בו משהו שאנחנו רואים כאן, לכאורה זה הסבר, אבל בעצם לא מסבירים לנו, למה כשהוא אומר אני יהודי, הוא בעצם מסביר למה הוא לא משתחווה. אין לזה שום הסבר במגילה. גדלנו על זה שאסור להשתחוות, לא אסור להשתחוות, מותר להשתחוות לאנשים, כולם משתחווים לאנשים כל התנ"ך, אין שום איסור להשתחוות לבן אדם. כל כך גדלנו על זה, אני זוכרת שאני הופתעתי כשהבנתי שאין איסור להשתחוות לבן אדם. אז בעצם למה? מה קורה כאן? ולמה מה שקורה כאן גורם למרדכי להסביר שהסיבה שהוא יהודי, ולהמן להבין שהמציאות של יהודים בעולם מסכנת אותו. בואו נראה בעצם מה קורה פה. מה קורה פה מבחינת המן, מה קורה פה מבחינתנו. טעות. המלבים אומר ככה, והטעם שנמנע מרדכי מקרוע לו, בארון מפרשים מפני שהייתה ההשתחוויה הזאת כעניין קבלת אלוקות, כן? גדלנו על דברי חז"ל שהוא תלה על עצמו צלם.
שזה דבר מאוד מוזר, כי תשימו לב, נכון שבסיפור של חנה ושבעת בניה, כשהמלך מנסה לשכנע את הילדים שלה להשתחוות, אז חלק מזה שהוא זורק טבעת ואומר לילד תרים את הטבעת כדי שיראה כאילו הוא משתחווה לפסל. אבל מה העניין ללכת עם צלם ואז אתה משתחווה ואתה משתחווה לפסל? אז מה שמסביר פה המלבים זה דבר מאוד עמוק, שכשחז"ל אומרים תלה על עצמו צלם, זה לא שהוא סידר לו איזה תכשיט כזה, אלא הוא עשה את עצמו. הייתה השתחווה הזאת כעניין קבלת אלוקות, שכן היה דרך עמים הקדמונים מאמיני ההזיות לייחס אל כל איש שמצאו בו איזה מעלה יתרה בחוכמה וגבורה ועושר, לומר שהוא מבנה אלים ושכוכב או כוח עליון שופע עליו, כמו שבנבוכדנצר אחרי שדניאל פותר לו את החלום והוא מאוד מתפעל מזה, אז הוא אומר להשתחוות אליו ולנסח לו מנחה וניחוחים. לכן נמנע מרדכי מזה באשר הוא יהודי. זאת אומרת, מרדכי מבין שהמן מתייחס אל עצמו כאל אלוה. זה לא נשמע שאחשוורוש הבין את זה בכלל. אחשוורוש יכול להיות, וזה גם אולי מתקשר בפשט לאחר הדברים האלה, הוא ראה שיש מי שרוצה להרוג אותו, אז הוא צריך איזה סגן כזה שיטיל את אימתו בכל מקום שהוא בעצמו לא נוכח. אבל המן לא הולך כנציג המלך. המן הולך כאיש בפני עצמו, שאליו משתחווים, וזה בדיוק העניין שאדם עושה עצמו עבודה זרה. וזה לא עניין טכני שמרדכי אומר, יש לי בעיה, אלא זה משהו הרבה יותר עמוק. בואו נראה פה כמה דעות בעניין הזה. הרמב"ם בספר מצוות מדבר על התייחסות באמת לעבודה זרה, הוא שציוונו לקדש השם והוא אומרו ונקדשתי בתוך בני ישראל, ועניין זאת המצווה אשר אנחנו מצווים לפרסם האמונה הזאת אמיתית בעולם, ושלא נפחד בהיזק שום מזיק, ואף על פי שבא עלינו מכריח גובר יבקש מאיתנו לכפור בו יתברך, לא נשמע ממנו, נמסור אצלנו למיתה, וזאת היא מצוות קידוש השם המצווים בבני ישראל בכללם, רוצה לומר מסירת נפשנו למות ביד האונס על אהבתו יתברך ומונח תיחודו. זאת אומרת העניין של להימנע מלהשתחוות, להימנע מלהיכנע לעבודה זרה, הוא דורש קידוש השם ומסירות נפש וכו'. אבל בינינו אפשר להסתדר. באמן עוברים מדרכה, בדיוק אתה מסדר יום מחלה, אפשר להסתדר, לא חייבים. המהר"ל אומר בספרו אור חדש של מגילת אסתר, שמרדכי בכוונה הנכיח את זה שהוא לא משתחווה. עכשיו המן בגאוותו בהתחלה לא שם לב לזה, על עבדי המלך שמו לב לזה מצוין, והם הולכים להגיד את זה לאמן. מרדכי מנכיח את זה, וכששואלים אותה למה הוא לא משתחווה, הוא לא אומר נתפס לי הגב, אלא הוא אומר אני יהודי ואני לא משתחווה. ואז יש דיון ביניהם, אבל כל הזקניך השתחוו לעשיו, אז הוא אומר אבל בנימין עוד לא נולד וכולי. זאת אומרת מכל הדיון הזה מתברר שמותר להשתחוות לבן אדם. זאת אומרת שההסתכלות של מרדכי היא הסתכלות ייחודית על הדבר הזה. ופה אפשר לראות שוב את העניין הזה של ימיני ויהודי. בואו נזכר בימיני אחר, ובהתייחסות שלו ללחץ ולסכנה ולמלך גוי. יש שני פרקים שמתוארת ההתנהגות של שאול, וכן מפרשים שקיש, שזה אבי השושלת של מרדכי, האחרון שנספר שם, הוא אביו של שאול, זאת אומרת שהם שייכים לשושלת, כן? מרדכי עצמו לא צאצא של שאול, אבל שייך להמלך שיצא מבנימין. ויש שני מקומות שיש תוכחה קשה על שאול, אחד בפרק י"ג ואחד בפרק ט"ו. בפרק י"ג שאול היה צריך לחכות לשמואל כדי להקריב, והוא לא עשה את זה, ושמואל בא אליו בטענה, כי שמואל קצת איחר, ואומר שמואל מה עשית? ואומר שאול כי ראיתי כי הים
כי נפץ העם מעליי, סליחה. ואתה לא באת למועדי ימים, ופלישתים נאספים מכמס. והוא אמר, אתה ירדו פלישתים אליה גלגל, לפני השם לא חיליתי. מה, הפלישתים באים, אני עוד לא התפללתי, והתאפק ועליה העולה. זאת אומרת, מסומן בירוק זה, יש לי הסבר מאוד מאוד משכנע. אפילו כמעט הסבר לשם שמיים. ועל זה עונה שמואל דבר קשה מאוד. ביקש השם לו איש כלבבו, ויצווה השם לנגיד על עמו, כי לא שמרת את אשר ציווך השם. הוא רומז פה למי שאנחנו פוגשים יותר מאוחר, דוד המלך. זאת אומרת, יש איש כלבבו ואתה לא כלבבו. זאת אומרת, אתה לא עשית כדבר השם. אתה נלחצת. העם נאסף, העם ברח, העם ברח, פלישתים נאנסו. מה אני עושה? בסיפור של אגג, בסיפור של הציווי למחות את עמלק, כידוע, שאול בוחר להשאיר את אגג חי. וגם פה, נלך לשורה התחתונה, הוא אומר, כי יראתי את העם ואשמע בקולם. זאת אומרת, אני מלך, יש לי קשר לציבור, הציבור יצר פה איזשהו לחץ, יש לי הסברים. זה לא שאני מזלזל בדבר השם, זה לא שאני רוצה למרוד בהשם, אני פשוט הייתי בסיטואציה מלאכותית מאוד קשה. ושמואל אומר לו, מאסת את דבר השם וימסך ממלך. זאת אומרת, שאול כנוע ללחץ, כנוע לעם, כנוע לבריחה של העם, כנוע לדרישה של העם. גם כאן מרדכי נמצא במצב שיש לו תירוץ ולחץ. כל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים משתחווים להמן. בוא נאמר שסביר שמרדכי הוא לא היהודי היחידי שנמצא שם. גם בין עבדי המלך אשר בשער המלך. אבל גם יש פה משהו, שוב, מבחינה הלכתית, כמו שאמרנו שההשתחוויה לצלם בימי נבוכדנצר היה לה היתר הלכתי, ובכל אופן חנניה מישאל ועזריה בחרו לא, מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. זאת אומרת, הביטוי הזה של לא יכרע ולא ישתחווה, הביטוי בעתיד זה ביטוי שמתאר, כאילו זמן עתיד יוצר ממושכות כזאת. זאת אומרת, לעולם הוא לא יעשה את זה, לא רק פעם אחת. הוא חוזר על הפעולה הזאת, שהיא לא פסיבית, היא פעולה אקטיבית, אני לא קורא ולא משתחווה, כי אני עכשיו, בתור איש ימיני, מתנהג כאיש יהודי. אני בהתנהגות שלי יותר קרוב לדוד המלך מול גוליית מאשר לאבי אבותיי. זאת אומרת, יש פה איזה תיקון מתוך שבט בנימין למה שעשה המלך של שבט בנימין, וזה דוחף אותו לא להשתחוות. בתוך הדיון בגמרא על למה יהודי, גם יהודי וגם ימיני, זה כל הדיון, אני מתייחסת רק לאותיות הצבועות. רבא אמר, כנסת ישראל אמרה, לאידך גיסא, כאילו לצד השני, ראו מה עשה לי יהודי, מה שילם לי ימין, סליחה, כן, לא המנגינה הנכונה, ראו מה עשה לי יהודי ומה שילם לי ימיני. זאת אומרת, כנסת ישראל באה ואומרת, יש לי טענות לשניהם. מה עשה לי יהודי, אני אגיד את זה בעברית, שלא הרג דוד את שמעי, שנולד ממנו מרדכי, שקינא בו המן, ומה שילם לי ימיני, שלא הרג שאול לאגג, שנולד ממנו המן, שגרם צער לישראל. זאת אומרת שכנסת ישראל מאוד מאוד כועסת על הפעולה הזאת של מרדכי. מרדכי יצר את קנאותו של המן, או אולי קנאתו, אבל בסופו של דבר זה התבטא בקנאות, וזה לא משמח אותה בכלל הפעולה הזאת של מרדכי. בעקבות זה, אחרי זה רבי יוחנן אומר, לעולם מבנימין קראתי, זאת אומרת, המוצא של המילה איש ימיני בא לומר את המוצא שלו שהוא מבנימין, אז למה קוראים לו יהודי? לא על שם המוצא, אלא על שום שכפר בעבודה זרה. שכל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי, מפנים פה לחנניה מישאל ועזריה גם, זאת אומרת, יש פה, שוב, העניין של יהודי זה מי שדואג לכבוד שמיים, זה מי שפועל נגד עבודה זרה, ולא עושה
חשבון לאף אחד, יש לו חוט שדרה. באה כנסת ישראל ואומרת, כל הכבוד על חוט השדרה, אבל אתה גרמת לי צרות, וזה לא מצא חן בעיניי. אתה לא יכול לעשות דבר, אידיאליסטי ככל שיהיה, ולסכן את כולנו. שוב, אם אתה פוסק שאסור לעבוד עבודה זרה, יש המון דרכים. הרמב"ם באיגרת תימן אומר, תעבור דירה. אני מכירה סיפור, וזאת אותה שאלה אפשר לשאול גם על הסיפור של אסתר. אני מכירה מקרוב מאוד. משפחה שחיה בברזיל, והאבא גילה שהבת שלו נפגשת עם גוי, הוא גילה את זה כי הרב בא ואמר, בא אליי בחור שרוצה להתגייר, כי רוצה להתחתן עם הבת שלך, והוא לא מצא חן בעיניו הסיפור, הוא לקח את הבת ועלה לארץ. לא, לא מסתבכים, יש ארץ, לך, תברח. זאת אומרת, יש פה משהו שמרדכי מבין שהמעשה שלו הוא מעשה מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, שכשאנחנו דיברנו בהתחלה של שני גואלים, ושאלתי למה הקדוש ברוך הוא מביא מכה בכאילו, ולמה בכלל הוא בורא רפואה למכה במקום לא לתת מכה, אנחנו מבינים שלפעמים מכה זה חלק מגאולה. ובואו נראה מה אומר המן לפני שהוא משכנע, או תוך כדי שהוא משכנע את אחשוורוש לגזור את הגזרה. ישנו עם אחד, כן, מפוזר מפורד. מה אומרת הגמרא? אמר המן לאחשוורוש, ישנו עם אחד. אמר רבא, גם פה זה עם ביאור הרב שטיינזלץ, אמר רבא, אין מי שיודע לומר לשון הרע כהמן. זאת אומרת, הוא היה מומחה ללשון הרע, שתתקבל על הלב. אמר לו, בוא נחלה אותם. אמר לו אחשוורוש, אני פוחד מאלוהים שלא יעשה בי, כמו שעשה בראשונים שעבדו כנגדם. אנחנו יודעים, כל מיני עמים הלכו פייפן. אמר לו, אין לך מה לדאוג. ישנו מן המצוות, זאת אומרת, ישנו עם אחד מרמז ישנו מן המצוות, חדלו לקיים מצוות. אמר לו אחשוורוש, אבל יש בהם חכמים שמקיימים מצוות, אתה לא יכול להגיד, אולי יש כאלה, בסדר, אין לו במשתה כמה כאלה שלא נראים בדיוק כמו יהודים, אבל יש להם תלמידי חכמים. אמר לו, עם אחד אין, כולם שווים, כולם אינם מקיימים, זאת אומרת, כמובן הוא יודע שיש כאלה שמקיימים, אבל העם אחד שאצלנו ברור שהוא נקודה חזקה מאוד וחשובה מאוד, אז המן יודע לדייק. הוא אומר, הם מפוזר ומפורד, הם בכלל לא באחדות, אבל במה הם אחד? בזה שכולם התרחקו מריבונו של עולם. ואין פה, אין להם זכות והשם לא יגן עליהם. אבל מדרש אסתר רבה אומר פה דבר מאוד מאוד קשה. ויאמר המן לאחשוורוש ישנו עם אחד, אותו שנאמר בו השם אחד, ישן לו מעמו. זאת אומרת, לא שעם ישראל לא זכאי שהשם ישמור עליו, ומגיע לו סתירה, ואנחנו עושים מה שאנחנו רוצים ולא נענש, אלא הוא ישן לו מעמו. זאת אומרת שבעצם יש פה איזה, לא הסתרה, אפילו בהסתרה שבתוך ההפקרה, ישן לו מעמו, הוא לא מניע אותו כבר. וזה ממש דבר קשה מאוד מאוד. והמן, אם אומרים שהוא יודע לדבר, כל שקר וכל לשון הרע חייב שיהיה באיזה נקודה. ומה הכוונה? מה הכוונה לזה? איך יודעים מה הכוונה? בואו נראה. מרדכי שומע על הגזירה, כתוב, מרדכי ידע את כל אשר נעשה. כולם ידעו את כל אשר נעשה. אנחנו רואים בפסוק ג' בכל המדינה, מקום אשר דבר המלך ודתו, מגיע עבד גדול, כולם יודעים מה נעשה. אז מה מרדכי יודע? מה גורם למרדכי ללבוש שק ואפר ולזעוק זעקה גדולה ומרה, שזה גם אחד מההסברים לשמות של מרדכי, שהמגילה, מסכת מגילה אומרת שכל אחד מהם מרמז על כוח התפילה של מרדכי, ולא נאריך בזה כי אין לנו כוח זמן. המהר"ל באור חדש מסביר
שוב את העניין הזה, מה זה מרדכי ידע את כל אשר נעשה. רב שימי ברכיה אמר, גבה מלכה הילאה ממלכה תתה, זאת אומרת מלכה, מלך העליון על מלך התחתון, אבל זה הדרך הרגילה, נכון? אלא שמסבירים לנו, רש"י אומר, וזה גם זה ברור, גם ההמשך, שיש פה לשון נקייה, אי אפשר לומר המלך התחתון גבר על המלך העליון, אבל זאת הכוונה. איך אנחנו יודעים שהמלך התחתון כביכול גבר על המלך העליון? שלא עושה בו דין. מסביר האור חדש, ורב שימי סבר, כי גבה מלכה אלי וכולי, פירוש, כי דבר זה היה חידוש גדול בעיני מרדכי, כאשר ראה, כי המן כתב ספרים, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, ואין הקדוש ברוך הוא עושה דין בו, כאילו גבה חס ושלום מלכה תתאי, כביכול המן ניצח את ריבונו של עולם, ולכך היה ירא מרדכי, מאחר שאין הקדוש ברוך הוא עושה דין בו, בהמן, אם כן החטא גדול כל כך, ויגומר מחשבתו מה שירצה, ולכך ויקרא מרדכי את בגדיו. זאת אומרת, מרדכי מבין שיש פה בעיה קשה, זה מאוד מתחבר להשם ישן לו מעמו, וגבר מלכה, אז ברור שהמן לא יכול לנצח, אבל אם השם בוחר להיות ככה, אז זה נורא, וזה הזכיר לי סיפור נוראי. הסופר השואה, ניצול השואה, שכינה את עצמו קצטניק, יחיאל דינור, יש לו ספר שנקרא צופן אדמה, והוא מתאר טיפול שהוא עבר בהזיות של LSD, כדי לעורר מתוכו מה בעצם המשמעות של השואה בשבילו. והזיות שהוא מתאר שם הן רוחניות גבוהות מאוד מאוד, הוא אדם שיצא מבית המדרש, ופשוט היה משהו שכל כך הזכיר לי את המדרש על ישן לו מעמו, ומה שחס ושלום גבר מלכה תתה על מלכה הילה. הוא מתאר סיפור כזה, ופה אני מדלקת על הפסקה הראשונה ויורדת לשנייה, הוא רואה כביכול כמו סולם יעקב, אבל לא מלאכי ארץ ישראל, הוא רואה את הנאצים עם המגפיים ועם הסמלים, עולים מאושוויץ לשמיים. רבי, אני צועק, המלאכים לא יורדים מהשמיים. בואו ראה, איך הגרמנים עולים בסולמות מאדמת אושוויץ לשמיים. רבי, רבי, האם גם בשמיים יש גרמנים? גם לאחר הקרמטוריון, גם שם בשמיים יהיו אנשי אס-אס. וגם קודם, כן אני אגיד משפט אחד מהפסקה הראשונה שציטטתי, שהוא רואה את אותיות שם הוויה, והוא צועק, אלוקים, אלוקים, מי גזר? אלוקים, אלוקים, אושוויץ של מי? ואז הוא רואה את אותיות שם הוויה, והם פתאום נהיות הפנים של האיש ה-SS. זאת אומרת, ההזיה שהוא רואה דרך ה-LSD, שבעצם מגלה לו את הזוועה של השואה, זו התחושה שחס ושלום גבר מלכה תתה על מלכה הילאה. זאת אומרת, יש פה משהו נוראי, התחושה הזאת של העולם נהיה בלגן, אין, הקדוש ברוך הוא לא מטפל, זה דבר מאוד מאוד מפחיד. ואני תתעלמו מהדבר הזה, בעצם זה ההסבר הכי מובן למה מרדכי גם קודם לא קרא ולא השתחווה, ולמה כאן הוא זועק זעקה גדולה ומרה והולך עם שק ואפר, והידיעה שלו היא להבין שיש פה מציאות שצריכה טלטול. מרדכי הזה לא היה בשואה. זאת אומרת, מרדכי קורא את המסר האלוקי שעובר דרך גזירת המן. מרדכי כבר קרא קודם את המסר, את החלחלה שעוברת בו להבין את מה שרשב"י אחר כך אמר לתלמידיו, שהם נהנים מסעודתו של אותו רשע, זה מה שהתלמידים אומרים, ורשב"י מוסיף, השתחוו לצלם. זאת אומרת, יש פה משהו שהלכנו לישון, רחצנו את הרגליים מהטומאה של עבודה זרה בבבל, בארץ ישראל, אבל אנחנו לא שמים לב, מי איתנו במיטה הזאת שהלכנו לישון בה? ומרדכי לא הכרע ולא השתחווה, כי הוא פה אומר, אני נלחם פה על כבוד השם,
שמתבזה פה בגלות על ידי השינה של עם ישראל, ואני צריך לעורר. אבל מרדכי מגיע לאיזה נקודה שעכשיו אנחנו בסכנה מאוד מאוד גדולה, והוא לא יכול להיות שענן ולהגיד, זה רק לפנים ובסוף יהיה בסדר. הזעקה שלו גם מול ריבונו של עולם, ואז הוא חייב לפנות לצד השני של הזוג הזה של הגואלים, לאסתר. וזה בעזרת השם נדבר בשיעור הבא. תודה, שלום. ויש שאלות, סליחה. אם יש שאלות, בבקשה. תודה רבה. תודה, תודה רבה. תודה תודה לכם. רבה. היה יפה מאוד. תודה, תודה. תודה רבה. יש לי רק שאלה. כן, בעצם הנהגת השם בעולם זה שתמיד הוא נותן תרופה לפני המכה לפני שהוא מביא איזושהי מכה לאדם. כן. מהמם. כן, זה הנהגה, אני לא חושבת שזה הנהגה בהכרח פרטית, אני לא יודעת, אבל בעיקרון זה יותר בהנהגה הכללית. אבל אני חושבת שגם באדם הפרטי, התרופה זה סוג של כוח שיש לאדם להתמודד. להגיד שתמיד כל האנשים שקוראים להם צרות אז הם בהיי מזה, לא. זה... המציאות היא לא כל כך פשוטה. אבל ההדגשה פה של חז"ל, אני חושבת שזה יותר בעניין שיותר של עם ישראל ומנהיגיו בכללם. אבל יחד עם, שוב אני אומרת, גם אדם פרטי יכול לראות לא בצורה של ניסים ומהלכים, יכול למצוא בתוכו את הכוחות או את ההזדמנויות איך להתמודד עם המכה. פה קורה משהו מאוד מאוד עוצמתי. פה לא רק המכה מבוטלת, אלא בגלל שיש פה את התלמיד חכם, את המנהיג, את הצדיק, שמפענח את הדברים, ויחד עם אסתר הם יודעים לתקן את האומה, אז בסופו של דבר המכה לא באה. ולכן הקדמת רפואה למכה פועלת בצורה הכי מושלמת, פועלת כאילו אתה מקבל באמת כוחות ומנהיגויות, שיודעים איך בסופו של דבר למנוע את המכה. וזה הטלטול, נגיד הוואו של מגילת אסתר, שלא תמיד ראינו אותו בהזדמנויות אחרות, להבין מה בדיוק צריך לתקן. מה שבבית ראשון בא נביא ואמר, תקנו א', ב', ג', וכולם שמו עליו פס, היחידים לא, היו יחידים צדיקים, אבל העם לא תיקן, והצדיקים לא הצליחו לתקן את העם. פה כבר אין, פה יש תורה שבעל פה, ותורה שבעל פה שמצליחה לנתח נכון, להבין נכון, ולדעת איך לפעול ולתקן, כך שבסופו של דבר אין מכה, ולא רק שאין מכה, אלא עם ישראל מתרומם להבנה אחרת של איך אני חי בגלות. בסדר? תודה. תודה רבה. טוב, זהו, אין שאלות? שלום, להתראות, ערב טוב.